שלום, זוהי אפרת קליר מ-Looking Good Together, חדר כושר לקשר. והיום אנחנו עם 15 כללים לקשר זוגי נהדר, והפעם נדבר על הכללים השלישי והרביעי. הכלל השלישי לקשר זוגי נהדר הוא השתמשו בתקשורת על מנת לבסס לכם בסיס משותף, על מנת להבין את ההבדלים בהשקפה שלכם וליצור לכם תוכנית משותפת. הרבה פעמים ההבדל בין יחסים טובים ליחסים גרועים הוא ההתעקשות להיות צודקים בכל מחיר. הרבה אנשים טועים לחשוב שאם אתה אוהב אותי, אתה צריך לחשוב כמוני. להיות ביחסים בריאים אומר שבזמן שלך יש את הניסיון שלך, גם לפרטנר שלך יש את הניסיון שלו. להיות ביחסים בריאים זה אומר ששניכם אוהבים ומתחלקים בניסיון שלכם, ואם אינכם מצליחים להגיע להסכמה ביניכם, זה לא אומר שמישהו מכם טועה. והכלל הרביעי לקשר זוגי נהדר הוא התייחסו ליחסים שלכם כאל אירוע למידה. לכל אחד מכם יש אינפורמציה חשובה ללמוד בדרך. מערכת יחסים אמיתית מתבססת על שני שותפים שרוצים לתרום באופן שווה. זוהי לא רק הצורה היחידה שתגרום למערכת היחסים שלכם לעבוד, אלא זה גם מה שיעבוד לטובת שניכם. את ההמשך תוכלו לראות בסרטון הבא. נשתמע.